טוב, אז יש לו פרשת שבוע אתם רוצים? כן. מה? בסדר? איזה פרשה? ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ובית אביך אל הארץ אשר אראך. ואצא לברית גדול ואברכך ואגדל שמך ויהיה ברכה. מה הוא היה שמור לו איזה? מה? בן כמה הוא היה שמור לו? הם כתוב, ואברהם בן 5 שנים ושבעים שנה בצאתו מחרן. מה בן 70? 75. טוב, אז יש לי שאלה. למה באמת הבורא אומר לאברהם שתלך מארצך ומולדתך ומבית אביך, אז עשך לגוי גדול, כן, ואברכך ואגדל שמך ויהיה ברכה? למה כאילו תלו את הברכה בעצם במה? ואם הוא ילך. ואם הוא ילך. הרי אם הוא אדם טוב, אז מה? אז מגיע לו, אם הוא אדם לא טוב. וגם בארץ ישראל לא מגיע לו, נכון? בסדר? אתה רואה שהתורה תולה את הברכה בזה שהוא ילך. אם הוא ילך, מה? נכון? אז הוא יזכה לכל הברכות האלה. מה הקשר? מה הקשר בין מה? בין שהוא ילך, לבין מה? לבין הברכה. כן? טוב, זה שימו לב. אז אני רוצה להגיד לכם יסוד שהוא מאוד חזק ביהדות, והוא קשור מה שנקרא מושג בחסידות, והוא נקרא, שימו לב, הוא נקרא, כן, הוא נקרא התקהלות והתקשרות. מה הכוונה? כל אדם בעולם הוא נולד עם תכונה מולדת שהיא טובה לו. נגיד דבר, מה מידתו? חסד. אז הוא מבין, הוא גומן חסדים, הוא אוהב את כולם, נכון? הוא פותח מה? הוא פותח את דלתיו לכל ארבע רוחות הארץ. אבל אדם שהוא אוהב, איזה מידה קשה לו? איזה מידה קשה לו? לשנוא קשה לו, נכון? אדם שהוא אוהב. אז זהו, זה לא קשה. למה זה לא קשה? כי זה המידה. זה המידה שלו. אם תסתכלו, אתם תראו שכל הניסיונות של אברהם אבינו הם לא באהבה. מה הניסיונות שלו? הם דווקא בשנאה. כן? זאת אומרת, להתבדל מהחברה. אדם שאוהב, אז מה הנטייה שלו? להיות עם החברה, לאהוב את כולם, להיות עם כולם. אבל כשאתה, שימו לב, כשאתה הולך לך מארצך ומולדתך, אז מה אתה רוצה באופן טבעי? מה אתה עוצר? נכון? התבדלות. אתה עוצר התבדלות, נכון? זאת אומרת שכבר כאן הבורא בא ואומר לאברהם אבינו, תראה, אתה אדם אולם גדול, ואתה רואה לצדיק גדול, אבל ב-75 הוא לא היה לב. אבל מה אתה? אתה חסר, מה כמובן חסר? אתה אומנם אוהב, אבל איזה מידה אין לך עדיין? אין לך מידה של, שימו לב, של גבורה, נכון? וכל אדם צריך לדעת רבותיי, חייב וחייב מה לעשות, מה לתקן, את כל מידותיו, נכון? זה לא שם, אתם תתעדנו, אז אחד מהדברים הכי קשים מזוגיות, זה הנושא הזה, שהגבר צריך מה להיות קצת מה? קצת נשי, נכון? והאישה צריכה להיות קצת מה? קצת גברי. כי הגבר צריך לדעת, שאין אוכל ילדים, הוא גם באהבה, הוא לא רק מה? לא רק בחזקה. מה, ורק לנשים מותר לאהוב? הפוך. מי צריך לאהוב? שני בני הזוג. ומי צריך להיות גיבור? אבל למה צריך להיות נשים בשביל לאהוב? גבר, הוא אופן טבעי, הרבה יותר מה שנקרא חזק. הרבה יותר מה שנקרא גבורה. הרבה יותר מה שנקרא דין, נכון? הילד נפל, אז באופן טבעי מה אתה אומר לו? קום. קום, נכון? אישה תעבור לתם. נכון? ואתה צריך ללמוד בחיים להתמזל, מה להתמזל? זאת אומרת, ללמוד מאשתך איזה צד? נשי. צד יותר נשי. צד יותר מה? רגשי. יותר רגשי. אברהם אבינו, הוא אוהב, נכון? מה מידתו? אהבה, חסד. מה הניסיונות שלו? זה לא בעולם האהבה. להגיד לאישה לאהוב, זה פשוט, נכון? להגיד לאברהם בעל חסד, מה זה? זה פשוט. מה הקושי? שדברם אבינו, זה מה להיות? זה להיות שונא לפעמים. אחרי שימו לב. לכן, מה הנושא הבא? כן? אחרי, לך לך. מה הנושא הבא? ויהי רעב בארץ. וירד אברהם מצרים על הגור שם, כי חווה דרעב בארץ.
ראי כאשר יקרה לבוא מצרימה, ויאמר אל שרה אשתו, הננה ידעתי כי שייפה מריאת. היה כי יראו אותך המצרים. אמרו אשתו זאת, והרגו אותי ואותך יחיו. עכשיו שימו לב, אברהם, נכון? אז הוא חסד, נכון? זה משהו חסד, מה הוא אוהב לעשות? הוא אוהב להתמזג, נכון? כמה קשה אדם שאוהב להתמזג בכזה מקום כמו מצרים, מה להיות? להיות נבדל, אתם מבינים? להיות מה שנקרא שונה מכולם. הרי שאדם בעל חסד ואהבה, זמן דיה שלו. מה? התפשר, כי מה? למה ליצור חומרים? למה ליצור חיכוכים? למה ליצור מה? למה ליצור מתאים? חומרים. מכיר את המשפט, את האנשים האלה? עזוב אותך, העיקר זה השלום, מה? הרבה בגלל השלום הזה, מה? כן, העיקר זה השלום, והעיקר מה בגלל השלום הזה, מה מבטרים? מה? בסדר, אז נאכל עם כולם, נעשה כמו כולם, העיקר מה? מה, נתבדל? מה? מה, אני שונים לכולם? מכיר את חברה האלה שגידו... מה, זה לא טוב? אתה יודע מה המחיר? אתה יודע מה המחיר? מה? אם המחיר של השלום האהבה הזה, מה הוא בעצם? אתה מה לוותר על האמת שלך? זה היום, גרוע. אתה מבין? לכן שימו לב, שוב אתם רואים שאברהם אבינו כל הזמן מתנסה בזה ניסיונות? שמה להיות? להיות חסד עד גבול מסוים. אתם מבינים? שהחסד יהיה באמת חסד. ושלא יהפוך להיות למה? שלא יהפוך להיות לבטרות. הרי מה הסכנה בחסד? שמה אדם מאבד? אדם מאבד את מה? את אישיותו. וחסד בלי גבול הוא לא חסד. מה הוא? הוא בעצם חולשה. נכון? והבורא עצמו לב מחנך את אברהם אבינו מה להיות? מה להיות? להיות גיבור. אל. ניסיון שלישי, כן? ואין גם ברפל, שנייה, עוד לפי כן, ניסיון רביעי, נכון? אברהם ולוט. שוב, מה יש כאן? מפגש בין שני קרוב משפחה, מה אומר אברהם? לוט, אומר לו אברהם, כן, הלא כל הארץ לפניך, יפר את זה מעליי, עם השמאל והימינה, עם הימין מה ו... כמה זה קשה שיש לך נגיד חבר בחדר, חבר בכיתה, או איזה שותף לעבודה. ואיך אתם מתווכחים, סך הכל, על נושא אמוני, זה דתי. אז כמה זה קשה לאדם שהוא בעל חסד, מה להיות? להיות תקיף, נכון? תחשבו, על מה הם אוהבו, נכון? מה עשתה הסיבה שאברהם ולוט נפרדו? שמה לא תעשה? שלוט גזל. שאלות גזל לך, בן אדם גוזל, מה העניין שלך, מה? ומתי גזל, תמי גזל. הוא גוזל, מה זה קשור לאברהם? אחורה, מה אברהם יכולה להגיד? שמע, החיין שלי, אני לבד בארץ, אני מכרים, נכון? משפחה, משפחה לא מחליפים, דם זה לא מים, נכון? בוא נוותר, כאילו מה? אבל אם אתה מוותר, זה כבר לא אהבה, מה זה הופך להיות? אהבה שמה מאבדת? את מה? את היציבות, נכון? כמה קשה לאדם שהוא בעל אהבה, מה להיות? לפעמים נוקב, נכון? תשמע, מה שאתה עושה זה גזל, לא מוכן לחיות איתך. אתם מבינים? שוב, מה אתם רואים? שמה הניסיון שלו פה? מה להיות? להיות בעל אהבה עד גבול. או במילים אחרות לקנות איזה מידה? גבורה, נכון? ראים מה ברפל, מלך שמר, אריוך מלך הלסר, כדי הרעון המלך עולם, עשו מלחמה את ברע המסדום ואת ברשה, מלך אמורה. כמה זמן עשו מלחמה? 12 שנה עבדות כדר עומר, ו-13 שנה מרדנו. 14 שנה בא כדר עומר, ומקו את רפאים, ואת הזוזים, ואת הימים, ואת החורים, כן? וישובו אל עין משפט, ומקו את כל שדה העמלקי. וגם את האמורי. טוב, שימו לב, ואז מה כתוב? יקחו את כל רכוש זום האמורה, ואת כל אוכלם, ואין. עכשיו שימו לי, כמה זמן המלחמה הזאת בתוך בעולם? 12 שנה, ועוד 13 מה? שנה? וזה השנה 26 בעצם, נכון? עכשיו, מה אברהם אבינו צריך מה לעשות? להיכנס לסיפור הזה. 26 שנה, אלה קודשים את אלה, אלה קודשים את אלה, שמה ילכו? שיכולה לזה, מה אכפת? נכון? תראה מזה, את מי הם שבו?
את מי הם שאירו? את זום, נכון? ואחרי זום אברהם מה היו? היו רשעים? עכשיו, כמה קשה לאדם, כמו אברהם, מה לעשות בחיים? לעשות מלחמה. האדם שורר, הוא לא אוהב מלחמות, מה הוא אומר? שלום, עזוב, מה נחליק, נכון? למה להדגיש את מה? את הרע. למה להדגיש את השונה? את מה להדגיש? את המחבר, מה? את הטוב, נכון? תראו, דווקא ככה. אברהם אבינו, שוב, מה הוא התנשא? מה? זה אחד הניסיון של אברהם אבינו. שמה אומרים לו? אומרים לו, אתה אוהב? אסור שהאהבה שלך תטשטש את האמת, את הרע. לפעמים, דווקא אוהב מה צריך לעשות בגלל שהוא אוהב? שנוא. כי אם אתה לא אוהב, אם אתה לא שונא, אז אתה לא אוהב את האמת, את מה אתה אוהב? את עצמך. תראים, מה הסכנה? הרבה פעמים שאדם אוהב, אז הוא לא אוהב, הוא אוהב את עצמו, הוא אוהב לאוהב. הוא אוהב לאהוב. אתה מבין מה הכוונה? תלוי. בעל חסד אוהב את האחרים, מה התנאי? שכאשר יודע שמה שהוא נותן, מה זה? זה בונה. כאשר אתה נותן, אתה יודע שמה שתיתן זה הורס. אז חסד הוא הרס. נכון? אתה מכיר את האימות האלה? שיודעת שהכסף נתת לבן שלה, אז הוא הולך לשטויות. נכון? אבל הוא לא יכול להגיד לו לא, קשה לה. מה? או אבא יודע שנותן את האוטו לבן, הוא עושה את השטויות. נכון? אז עכשיו שהוא נותן את האוטו לבן, זה חסד? מה אתה אומר? זה הרס, נכון? כמה קשה לבעל חסד, מה להיות לפעמים? בעל גבול. זאת אומרת שמחנכים את אברהם אבינו שחסד, שימו לב, זה לא מידה טוטלית. אני אוהב בכל מחיר. אני אוהב מה? בכל מקום. אני אוהב מה? בכל מצב. אומרים לו, האהבה בעולם היא צריכה לשרת אידיאל של עזרה, של נתינה, של הצמחה. אבל אם האהבה הזו, מה היא עושה? היא הורסת. מה צריך להיות עכשיו? גיבור. אז כאן אברהם אבינו, צריך לעשות עם ארבעת המלאכים. להילחם. דווקא צריך להדגיש את מה? את הגבורה. נמשיך הלאה. כן. אז שימו לב, ואז אברהם אבינו, כן, אברהם אבינו, בעצם יוצא לקרב, ומה עושה? ו... נכון? ומנצח. בסדר? טוב, שימו לב, מה קורה? עכשיו, אחרי, נכון? אחרי שבעצם, נכון? הוא הציל אותם. יש אירוע מאוד מעניין. ואתם לחזור לקראתו, אחרי שבוע מכות כדר עומר, ואתם מלכים לשרתו, אלא בקשבו מלך המלך. מלכי צדק, מלך שלם, הוציא לחם יין, והוא כהן עליון. ואחרי הוא יאמר, ברוך אברהם העליון, קונה שמיים בארץ. ברוך העליון, אשר מגן צריך בידיך, ויתן לו מעשר מכל. יפה, אז מה עכשיו יש ביניהם? מה יש? הוא. ויאמר המלך סדום אל אברהם, תן לי הנפש, ורכוש כך. עכשיו לכאורה, שימו לב, עכשיו לכאורה, מי בא לדבר עם אברהם? מלך סדום. ויאמר אברהם למלך סדום, הרימותי ידי לאדוני העליון, עם איחוד, ועד צרוך רע, ומכך עם כל אשר תאמר. למה אברהם כזה קיצוני? אה? מה קיצדק, מה הוא עשה לו? דרך אותו, התחבקו, התנשקו, ואילו כאן מה אתה רואה? איך הוא מתנהג עם מלך סדום? באיזה צורה? מה אמר לו? מה הוא בסך הכל אמר? מה אמר לו? מה אמר לו? כן? תן לי נפש, מה הרכוש? בסך הכל, מה הוא נותן לך? נותן לך מתנה, לא? הרי מה מלך סדום רוצה עכשיו? מה זה דבר? את כל הכסף. נו, אחלה מתנה שבעולם, נכון? מה אתה כזה מתעצבן? מה הוא אמר לך? שימו לב, כי מה אברהם מבין? שוב. כאן אברהם מבין שכאשר מדובר פה באדם שהוא רשע, כן, אדם שהוא לא רק רשע, אדם שהיה מלך של מה? של מלך סדום. זאת אומרת, מה האידיאולוגיה שלו? מה האידיאולוגיה שלו? רשע, נכון? וכל הסיפורים, אז סדום והעמורה. אז אם אני מתחבר איתו, אז מה קורה לי? כמה קשה לאדם שהוא בא לאהבה, מה ליצור? ליצור מה? צור ריחוק, מה? כמה זה קשה, נכון? כי לכאורה מה זה קשה לא אומרת לו? אדרבה, מה? איך אומרים? תחבר,
תאהב? לא, אברהם מבין. יש לאהבה גבול. אדם צריך להיות שלם. בעל האהבה חייב לקנות גם לבנות הגבורה. כן? ובעל הגבורה, שזה יצחק, אני רואה במשך הפרשות, שהוא מה, איזה מידה הוא קונה? יצחק? יצחק? איך הם רוצים לקנות? איזה מידה? אהבה. לשתוק, להיות נעקל, לוותר, להקשיב. אתם מבינים? בדיוק איפה מה? מעברה. אתם מבינים? מה זה עקדה? למה עקדה זה ציון מדהים? כי מי עוקד את מי? אברהם עוקד. מה אברהם עמידתו? חסד. איך אברהם שחסד עוקד? איך זה קשה, אה? איך זה קשה להגיד עם הקדשות ולהצליף בבן שלה? נכון? קשה, כי מה היא? מה היא? רגישה. היא רגישה? איך אברהם לא חסד מה עושה? עוקד. מה עושה נס הגדול? שמי שותק? מי שותק? שימו לב, מי שותק? כולו צרצר. יצחק אבינו שותק. למה זה נס גדול? יצחק מה מידתו? גבורה. מה זה דשובה על גבורה? אדם, אתה תגיד לי מה לעשות? אתה תיגע בי? מה זה גבורה? גבורה זה אדם שלא מוכן מה לעשות. לוותר על האמת. לוותר. יצחק אבינו מה עושה? זה עיקר. תבינו, יצחק אבינו זה לא היה איש קטן. הוא לא היה בן 16. הוא לא היה בן 16. כמה הוא היה? 37. אתם מבינים? כמה קשה אתם 37? תשמע, יש לי מה להגיד, סליחה, אולי, ואולי, אולי לא הבנת. אני אומר, תקשור אותי חזק. מה? כן, אולי, יכול להגיד לך, תקשיב, כבוד אבא, אולי לא הבנת, אולי אתה טועה, מה? ואולי זה לא מתאים לי, נכון? גם כאדם שהוא גבורה, מה מתאים לו לעשות? להתנגד, להתמרד. מה זה יצחק? שותק. כמה אדם שיש לו מידה מסוימת, קשה לו מה לקנות? איזה מידה? נגדית. מידה אופקית. זה השלמות. כי בלי זה, אז מה המידה שלך? זה חולשה. מה זה? זה משורה כהם? אז מה זה? חולשה. חולשה. נכון? זה משורה קפדן, רק גיבור. מה זה? זה אכזריות. רק אדם שמה יש לו? גם וגם. אתה יודע בוודאות שהוא חי לפי האמת, ולא לפי מה? לא לפי הרגשות. כי הרגשות, מה הם רבותיי? הם מבלבלים. איזה רבותיי מידה הכי רבותיי מקולקלת לצאת מחסד? איזה מידה הכי מקולקלת לצאת מחסד? שימו לב, זנות. כשתורה מדברת על זנות, היא אומרת חסד. כן? למה חסד? ופעמים אישה, כן, מוותרת על הכבוד שלה, בשביל מה? בשביל כסף. מה? כאילו ניתנת לגבר, בשביל מה לקבל כביכול? כסף, אהבה, שהוא יהיה מבסוט, שהוא יהיה שמח. איזה חסד מקולקל, איזה חסד זה? איזה חסד שמה עושה? שהורס את הערכים של צניעות, ערכים של מה? של אמת. אז לא ייתכן שאדם היה הפך להיות בעל חסד, שהוא בעצם מה? שהוא בעצם קלקול. נשאר אחד. אז שימו לב, ואז, ואז הניסיון, כן, ניסיון הבא, כן, איפה כתוב, איזה כאן, מה? כתוב כאן, ניסיון הבא, כן, אבל שימו לב, זה כבר פרשה הבאה, נכון? פרשה הבאה. עכשיו, אתם מכירים את הסיפור של, נכון? של אברהם וישמעאל, נכון? מה אומרת, הנה, והשם פקד שרה, והשם פקד שרה, כאשר אמר, ואז אדוני לשרה כאשר דיבר, נכון? ותרי שרה, כן, זה כבר פרשה שרה. שלח אותו. את בן הגר המצד אשר על ידי אברהם, מצחק. נולד אברהם, גרש אל המה הזאת. וירא דבר מאוד בעיני אברהם על אודות בנם. קשה לו, אברהם אבינו מה מידתו? חסד. חסד אהבה. מה, לגרש את הילד? זה אכזרי.
מה זה לגרש את הילדים עם שמות? להרוג אותו. זה להרוג אותו. מה זה לגרש אותו? שאתה מגרש את המדבר. מה עשית? שימו לב. ויאמר אלוהים על אברהם, אל ירא בעיניך על הנער על אמתך. כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בגלל. למה? כי ביצחק, מה יקרה לך? זר, מה הכוונה? אומר אלוהים לאברהם, תקשיב. למה תקשיב לשרה? כי ברגע שאתה מקשיב לשרה, איזה מידה אתה קונה? גבורה. גבורה. ואז אתה מתקן מי? מי אתה מתקן פה בעצם? יצחק. אצלך. ומשתית דרך למי? יצחק. יצחק, נכון? כי ברגע שאתה מתקן את אישיותך, אז הבן שלך איך גדל? בצורה? בצורה בריאה. כי מה אבא שלו? כי אבא שלו הוא שלם. יש לו גם אבא. יש לו גם מה? גבורה. יש לו גם גבורה, נכון? שימו לב, להשכים אברהם בבוקר, את הלחם, את המטמיים, ויתן, אין הגר שם השכמה, וישלחי. שימו לב, אברהם אבינו מתגבר על מידתו. בעל האהבה קונה איזה מידה? גבורה. גבורה. שימו לב, והניסיון הכי גדול של אברהם אבינו זה... אוקיי, שבו תראו כמה זה יפה. ואחד הדברים האלה, ולא נושא את אברהם. פורש. אלוהים מנסה. מה קורה מנסה? מה זה ניסיון? מה? מה זה לנסות בן אדם? לבדוק אותו. או בעצם מה? להרים אותו. מה זה לנסה? נס. אתה לירך נס להתנוסס. נכון? נכון? נס? נכון? נס הרים, שזה שוב. נכון? מה הכוונה? גבוה. גבוה, נכון? בורא. מה קרה? עזוב, עזוב, גבורה, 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 הוא לא אוכל, כן? עזוב אותו, כן? אנחנו לא בונות בכיתה דל. אז שימו לב, נס תתנוסס. ויאמר אליו אברהם, אומר אלי, ויאמר, קנת בנך, איתך, שאהב יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה, והראו שם לעולם. וישכם אברהם. חז"ל למדו, שמה זה וישכם? לקום, מה לקום? מוקדם. כמה זה קשה לאדם שעכשיו הולך לעשות משהו שהוא כל כך מנוגד למה? לערכים שלו. לנפש שלו, לאישיות שלו, מה לעשות? לעשות את זה קדימה. ולא מה למרוח את זה. שימו לב, כן? ואז כתוב, ויבוא למקום, כן? אשר אמר אלוהים, ויהי בן שם אברהם את המזבח, ויערוך את העצים. ויעקב יצחק בנו, ועצם אותו על המזבח. כאילו מה אתם רואים? איך הוא עושה את זה? איך הוא עושה את זה? כאילו, הוא לא מורה, הוא לא, מה? טוב, הגענו, אוכל צהריים, מה? מה זה? מנוע. רב הבוקר, מה? רב הבוקר, מה נעשה? זה מזבח. אחר כך מה? מנוע. ואחר כך מה נעשה? אחר כך מרצים. אחר כך מה? מנוע. אחר כך מנוע. הלך הוא אמר, לא קשה, לא? מה הוא עושה? ובא למקום, ויבן, ויערוך, ויעקוד, ויעשה, וישלח. כאילו מה אתם רואים? זאת אומרת, איזה מידה הוא קונה? גבורה. זהו, זה גבורה. אז שימו לב, ויקרא אליו מלאך ה' מהשמיים, ואומר אברהם, אברהם, אומר אלי, שימו לב, משפט הבא, הכי חשוב, ויאמר, אל תשלח ידך לנער. למה? כי אתה ידעתי כי... ירא אלוקים מאת... ירא? מה, אברהם הוא ירא? אברהם מה הוא? תשובה, זה חידוש! שמה? שכאן אברהם קנה בשלמות איזה מידה? גם את מה את? אז עכשיו מה הוא אהבה היה? אהבה. שמה הוא קנה גם את מה מידת? ירא. שימו לב. שימו לב. ואז הוא מברך אותו. כן? ויאמר בני שבעתי. כי יאן אשר עשית את הדבר הזה, ולא חסכת. אני לא חסכת לך, כי ברך ברכך והרבה הרבה זרחה וכבי השמיים. ויראי זרחה אשר עובה, והתברכו בזרחה. למה מגיע לברכות? על מה? על מה מגיע לברכות? הוא עשה משהו? תשובה, הוא קנה את מידת מה? הגבורה. מה הפך להיות? שלם. גם אהבה? גם אבדם. גבורה זה ידע? גבורה
הכוח שהוא נמצא בעירה, נמצא בזריזור, כן? זה לא העניין של לשים גבול, כאילו? גבול, גבול. מה? זה לא ההפך מחסד, כאילו. גבורה זה גבול, גבורה זה כוח, גבורה זה תוקף, גבורה זה... כן? זה כאילו הפוך מתפשטות. נכון? מה? יש אהבה, שזה חסד, שזה התמזגות, שזה נתינה, שזה טשטוש גבולות. ויש גבורה, שמה זה? שזה גבולות, זה לפרוץ קדימה. דין. דין, כן, בדיוק. מה? שימו לב. יש להם ידעת את השם? מה? כן. כאשר קנית השם לצלל, מה הפכת להיות? זה גם את האמת. מה? האמת זה סוג של גבור, כן? שימו לב. ואז מה קרה אחרי הפרשה הזאת? מה קרה? שימו לב, פרשה אחריה. ויהיו חיי שרה, מי נעלם? אברהם נעלם, למה הוא נעלם? בכמה הוא עכשיו? במאה ה-30 השם. הוא ילד את יצחק בגיל 100. הקהילה הייתה בגיל 130 השם. ולא נפטר. 170 מה? רגע, יש לנו עוד אחורה מה? עוד 40 שנה, איפה הם? למה אתה לא מצייר את זה? כל פרשת חיי שרה, כן, פרשת, אין, לא מוזכר, זה אברהם נעלם. שלם. תשובה, זהו. אין מה לספר עליו פה. למה מה לספר עליו? שלם. כי התורה היא לא ספר היסטורי. התורה היא לא חיים שכאלה. התורה מספרת לנו מה שאנחנו אמורים ללמוד מה? מאברהם. מה אנחנו צריכים ללמוד מאברהם? איך להפוך להיות מה? שלמים. ברגע שאיננו שלמים, סליחה, ברגע שהעולם הוא שלם, אז אין כבר מה ללמוד ממנו, למה אני ללמוד ממנו? כי מה הוא? הוא שלם, הבנתם? זה מדהים. זאת אומרת, התורה פה היא לא תיאור חיים שכאלה על אבות האומה. התורה לא תיארה עד גיל 75, מה קרה לו? והיא לא תיארה מה? מגיל 130? וזה מה? זאת אומרת, כמה שנים התורה תיארה מחיו של אברהם? 137 פרט 75? כמה זה? 37 עבוד 25? נו? 62 מתוך? 135. סך הכל התורה תיארה. מה? כמעט שליש, שליש, קצת יותר משליש. 62. זה קצת יותר משליש, 175. למה? תשובה, התורה היא לא סיפור חיים. התורה היא ספר הדרכה. אומרים לך, בוא תלמד, איך לקנות את הגבורה, תלמד מצחק, איך קונים את האהבה, תלמד מיעקב, איך ממזגים את שתיהם. כן, תורה היא לא חיים שכאלה על גדולי האומה. תורה היא ספר בשבילך. חתם, מה עושה? חתם מתקנת אישיותך. אחרי שאברהם מתקן את אישיותו, אין כבר מה ללמוד, כי אם הוא שלם, כבר אין מה ללמוד, מה הוא? הוא שלם. הבנתם? ולכן, כשחזון אומרים, 10 ניסיונות מתנסה אברהם אבינו, זה לא בשבילו, תורה כותב את זה, מי כותב את זה? בשבילנו, שאנחנו נלמד איך לתקן את האהבה שלנו. הבנתם? הבנתם כמה זה אמיתי? ובפרשות הבאות, הם ידברו על יצחק, ולמד ממנו איך לתקן את ה... כן? את האהבה שאין לנו. כאילו מה ללמוד בכל אחד? איך הוא עושה? איך הוא רוכש את המידה האופקית? אברהם קונה יצחק. מה? אז אנחנו נראה, זה הפרשה שעור הבא, נראה עם עשיו, ועם הבאורות של אבימלך, עם העקדה, כן? איך מביאים לו אישה והוא שותק, שזה הפוך כביכול מה? מהפדנטיות שלו, כן? תראה לי אדם שהוא, כן, פדנט, שמוכן שמה יתנו לו? אישה בשק, כן? תראו לי אחד שקונים מכנסיים, 400 שקל, ואכפת לו שכל פנס מה יהיה? יהיה בזווית שלו, שמוכן מה לעשות פתאום? מה? אתם מכירים מה שהם פדנטים? כל דבר, מה? עד הקצה הארוך, מה? כן, תראה לי אדם שהוא כזה פרפקציוניסט, שמוכן מה לקבל אישה? מה? מה? ומה שקרה ב... כן, על עיוור. אתם מבינים? זה קשה לאדם כזה.
צריך המון המון, המון המון ביטול. לכן אבותיי, ספר ברכילות נקרא ספר הישר, למה ישר, כן? כתוב ישרים בליבותם, אומרים במזמור. אנחנו עם משכבותם. אבות מה נקראים? נקראים ישרים. מה הכוונה ישרים? הם הגיעו, עולה סימורים למה? גולה לישרות. מה הכוונה ישרות? זאת אומרת, המידות שלהם, אנחנו כבר מסיימים, המידות שלהם לא נותנות להם מה לסתות מהיושר. כי אדם שהוא רק אהבה, אז מה אהבה מסיתה אותו? מהיושר, נכון? בגלל אהבה, מוכן לא לוותר על הערכים. ואדם שהוא רק גבורה, רק פדנט, גם נהיה כעסה, מה הוא עושה בעצם? בגלל הפדנטיות שלו, על מה הוא מוותר? גם על אהבה, גם על האמת, הוא גם לא מוכן מה. ומה אבותיהם? ישרים. הם לא נותנים לאישיות שלהם, למידות מה? המולדות שלהם, מה להשפיע? על האמת. אז אברהם צריך גם לקנות את הגבורה, ויצחק צריך לקנות מה את? את האהבה. זה לא עבודה. מה? יש גם את יעקב, מה? כולם צריכים לעשות את זה. שרה זה בדיוק ההפך. שרה היא הייתה גבורה דווקא. כן? מה? למה היא מתה? כאילו לא יכולה לספוג את מה? את האקסידנטית, כאילו... אי, אבל כששמע שיצחק מת, נהרגת. למה? כי לא היה, בדיוק, זאת אומרת, קשה לה, היה לה. דווקא בגלל זה. אני יודעת הגבורה. גבורה זה קשה, גבורה זה שואל. גבורה, אתה לא מוכן לקבל בשקט כל דבר. מה, אתה נלחם? אתה נאבק. זה לא בגלל, כאילו, ההפך מה... בגלל שהיא גבורה, אז היא לא, קשה לה מה לקבל את זה באיזה צורה. כאילו, בצורה סופגת. איפה לומדים שיצחק נהיה גבורה? מה? יצחק? כי יצחק כתוב שהוא לא יצא מהארץ. ולמה הוא לא יצא מהארץ? כי מה מידתו? גבורה. תיתן אמת ליעקב, כן? אחרי זה דבר, פחד ליצחק, יצחק זה פחד, זה מה? זה התוקף של מה? בסדר? יעקב לא היה. יעקב הוא תפארת, בשילוב של שניהם. אה, אבל הוא שתם כאילו מהתחלה? מה? יעקב אבינו, הוא, יש לו גם אהבה וגם יראה, נכון? בסדר? והוא צריך ללמוד איך מה לעשות בחיים, איך לשחק. מבינים? אברהם, יש לו חסד. מה צריך לקנות? גבור. יצחק מה יש לו? גבורה. מה צריך לקנות מה? אבא. יעקב מה יש? גם וגם. אז מה הוא צריך ללמוד? מתי להפעיל את זה? מתי להפעיל מה? את זה. בסדר? הבנתם? לכן יעקב אבינו, מה עובר? אבל מלא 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 ניסיונות, למה? כי כל פעם אומרים לו, עכשיו בוא תפעיל מה? מינון כזה, כן? 20-80, 70-30, 50-50, 40-60. עכשיו, אתם יודעים? כאילו מה אומרים לו? מה? מה? לעבור כל הזמן. מינונים, הבנתם? שילובים. מה? זה גם קשה. ואז יוצא עם ישראל. כאלה מה יש לך בעצם? יש לך תשתמות. שלא רבותיי. I don't think.